אני הולך לשים את זה בים בשביל החטופים שיחזרו הביתה בקרוב. מקווה שהם יחזרו הביתה. ברוך אתה אדוני העולם, אמן שתחזיר את החטופים בקרוב. הם מחכים כבר יותר מ-500 ימים, כבר יותר משנה שהם שמה. אנא החזיר אותם, אנא החזירנם אלינו, אל הארץ המובטחת, ארץ חלת זבת, ארץ חלת זבת ודבש. אמן.